טוב, הגענו לטורינג בייס קמפ. אפשר לראות, אנחנו בגובה 4,500. אתם יכולים לראות את הדרך שהגענו בה. ככה זה נראה שצועדים. קצת קשה. זהו. אבל לפחות אנחנו יודעים שהגענו לכפר האחרון לפני הפס. קצת מושלג, ירד שלג מהבוקר. עכשיו דווקא התחזק מהחבילות של הפורטרים. טורינג בייס קאמפ לודג'. יכולים לראות הגובה 4,540 מטר. אנחנו ב-4,500, צריכים להגיע ל-5,500. הנה זיו מארגן את העוגות והאוכל שלנו. השעה 4 בבוקר, כמו שאתם רואים. זהו, שעת היציאה שלנו. עכשיו נצא החוצה לחימום. very good. Okay. Okay, ready? יאללה, good luck. טוב, השמש מתחילה לזרוח על האנפורנה. אנחנו בהיי קמפ. השעה 5:30 בבוקר. אתם יכולים לראות את העלייה שעשינו. אוי, איזה שואה. אנשים פשוט מגיעים גמורים. טיפוס של 1.5 שעה שואתי. פשוט שואתי. אנשים פשוט נגמרים. אפשר לראות מאיפה באנו. זה ה-iCamp. זה הכיוון שלנו, לשם ממשיכים. למעלה. שמיים בהירים. מי שלא יכול לעלות, מזמינים לו יק. זה יק. חיה עצבנית משהו. אנחנו מוכנים להמשך? יאללה, כפפות. הנה הכפפות שלי. יש טקס כפפות עכשיו. אפשר לראות את האנשים מתחילים לעלות. לא פשוט. הנה זיו. זיו! חכו שנייה. לא פשוט בכלל. תסתכלו את הזריחות פה. איזה זריחות. הנה גוקול. תראו מה אנחנו הולכים, על איזה שבילון. וואו, חייבים לצלם. תאמין לי. מה? חייבים ללכת. אפשר לראות. מתחילים קצת עננים. אבל אנחנו... What mountain is this, גוקול? This one, up there. טורונגלה? תפילה אחת. אתה גומר את הסיפור שלך. תראו מה זה. זה לא נגמר. המשחקים שלכם תכף אתם מתגלגלים כמו הכדור שלג הזה. מישהו רוצה לקחת אותה?
האצבעות שלי בהפשרה. תראו את הדבר היפה הזה. שם אנחנו הולכים. איזה זריחה. זה השביל שלנו. יכולים לראות פה ירידה ועלייה. Mais t'as pas de se péter la gueule. c'est futur là. Il a pas du bâton. Je lui prête les bâtons là. Ouais. Je vais lui en prêter un. פה הם מטפסים. עולים לצד השני. וואו. תראו מאיפה באנו. זה ההייקמפ. תראו את הזריחה. איזה זריחה. פשוט מדהים פה. רגע. זה מה שאמרתי. טוב, יאללה, אני מצלם, תסתמו. טוב, זה המקום ממנו באנו. שמש מפציעה. אוטוטו משקפי שמש, תראו איזה יופי. אני פה למטה השביל. תראו אותם הולכים, כמה זה נראה לא פשוט. עם משקלים על הגב. וזה הדרך הלאה. טוב, המצב הוא כזה, אנחנו בגובה 5,050, השעה 7:45, ואנחנו הולכים מ-4 בבוקר. מה זה אומר? אני כבר לא מסוגל לחשוב. זה הציר שהגענו ממנו, זה מה שקורה פה מסביב. זה דרך לפס, יש לנו בערך שעתיים הליכה. יש אתמול ירד כל הלילה שלג, פשוט מדהים להסתכל על זה. הנה בן, הברך שלו קפאה, אז אין כאבים היום. זה זיו. אתמול ניסינו לנחם את עצמנו ואמרנו שלא צריך שיהיה נוף למעלה כי זה הפסגה. היום אם אין נוף זה אין בעיה אחרי שם כזה. יאללה. נראות משוגעת היום, משוגעת. נכון גוקל? כן. עוד שעה וחצי ביג בלגן. לא בלגן. לא בלגן? איזה שלג, איזה שלג. יאללה, הנה השביל שלנו. ושם נלך. ראיתם כלום. עכשיו רואים משהו? לא רואה. יאללה. ככה הולכים. מ-4 בבוקר קמים והולכים. Maybe 1 kilometer. Yeah, I can smell it. זהו. לא להאמין. אנחנו הולכים 140 קילומטר. היינו עליות. שלא להאמין. יצאנו היום בבוקר. ב-4 בבוקר. שעה 10 בבוקר. Finito, no? Climbing finito. Very well. בואו נצלם אתכם פה ביחד ליד השלט. בשביל השלט המזוין הזה עם 4 דגלים, לא, תראה מה יש מעבר לו. אני הולך 14 יום, מספרים לי סיפורים. הנה, 5,400, לא רואה כלום. 5,416 מטר. אבל אנחנו על גג העולם.
גג העולם. הגיע הזמן לתמונה. גג העולם. לא, לא. מרחבים בצוונך תמיד נושבת ויש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת זה סימן שאתה צעיר כמו יום אביב בעיר כמו יום אביב בעיר סימן שאתה צעיר אם לא אכפת לך לצאת לטעות בדרך אם בשדות אתה כותף מדי פעם פרח ואם כשכבר חושים סוף סוף את השדות האלה שאתה צעיר עם שפת הים עוד רגילה לסנדליך אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך אם טיפ-טיפת חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע ואם עוד בינתיים לא קראו לך להגע זה סימן שאתה צעיר כמו יום אביב בעיר כמו יום אביב בעיר סימן שאתה צעיר אם עוד מושכים אותך שירים וגם גיטרה אם צועקים לך זה נוער זה בררה ואם עוד בחורות ברחוב עושות לך